ברכות גדולות לרגל ההכתרה, ימים טובים ושמחים שבאים ועוד יבואו עלינו. עם ישראל חי, תחגגו. לבנות שכבת י"ב, אולפנת צבי הרחובות, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בהעלאת ההצגה היינו כחולמים בהכתרת רבנית פורים. אין עליכם בעולם, אני אוהבת אתכם המון ובהצלחה. לכל בנות כיתה י"ב, אולפנת צבי ברחובות היקרות, אני רוצה לאחל לכם בהצלחה, להגיד לכם תודה רבה שאתם מקשיבות לשירים שלי ולאחל לכם את כל הטוב שבעולם. תגשימו את החלומות שלכם, תגיעו הכי רחוק שאפשר, תהיו שמחות, בריאות ומאושרות ושאף אחד לא יעצור אתכם, שקודם על האהבה. לבנות שכבת י"ב, אולפנת צבי הרחובות, קודם כל, זה צדיקות אתם. אני מאחל לכם בהצלחה בהעלאת ההצגת היינו כחולמים, שבעזרת השם שתמיד תחלמו ותצליחו לעשות את מה שאתם רוצים. אני מאחל לכם בהצלחה בהכתרת הרבנית פורים, שרק תצליחו ויהיה לכם טוב, תמיד תהיו ביחד, בורא עולם תמיד ישמור עליכם, תמיד תזכרו שאתם אף פעם לא לבד ואתם יכולות לעשות הכל, רק תאמינו בעצמכם. אוהב אתכם מאוד, אין ייאוש בעולם כלל. שלום לכל בנות אולפנת צבי השכבת י"ב היקרים, אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב בעלת המחזה וראינו כחולמים, שיהיה לכם מזל טוב והרבה הצלחה בהכתרה, אני אוהב אתכם, השם איתכם, מזל טוב, בריאות והצלחה לכולם, להתראות. בוגרות אולפנת רחובות, קודם כל בהצלחה בהכתרה, אחר כך הצלחה בהמשך חייכם. אני בטוחה שקיבלתם כלים שמחברים אתכם לערכים שלכם ולעשייה, אז תמשיכו לעשות למען העם והארץ, כי על זה אנחנו גדלים ובזכות זה אנחנו מתבגרים ובזכות זה אנחנו חיים במדינת ישראל, בארץ ישראל, נחלת אבותינו. תהנו לכם בהכתרה, גם אני רציתי להיות רבנית פורים ולא הייתי, אבל לא נורא. אז פורים שמח ובאמת המשך הצלחה בחייכם. כיתה י"ב, אולפנת צבי הרחובות, הצלחה גדולה בהכתרה ועוד יותר הצלחה במסירות, בשליחות למען עם ישראל, ארץ ישראל, לפי תורת ישראל. מחזור ל"ח מאולפנת צבי רחובות, שיהיה לכם בהצלחה בהכתרה, שיהיה לכם בהצלחה בכל דבר שתעשו בכלל. מחזור ל"ח, אולפנת צבי רחובות, כאן טל מוסרי, ואני מאחל לכם את כל הטוב שבעולם, המון הצלחה בהכתרה, שנשמע רק בשורות טובות וחדשות טובות, ושתהנו ותבלו ותשמרו על עצמכם, ושיהיה רק בשמחות. חג שמח ומלא אהבה. מחזור ל"ח היקרים, היינו כחולמים היינו. אתם אדירים, אני מחכה לכם בגשר של קפלן כבר רבע שעה, איפה אתם? אתם אנשים אדירים, עלו והצליחו, יישר כוח. הכתרה טובה שתהיה לכם, כל טוב.